בכל מוצאי שבת אלפי חיילים מגיעים לביקור רופא להפגין את כישורי המשחק בניסיון להוציא גימל. קבלו את המתמודד הבא. אלן! איזה אנרגיה! איזה כניסה! זה השופעתי עוד הבחור. טוב, בוא תספר לנו קצת עליך, איך קוראים לך? טוב, אז קוראים לי שי, אבל רק לפני זה אני חייב להגיד דוקטור מימון, מריץ גדול. באמת. טוב, מה הכנת לנו? משהו מקורי שאני הכנתי, קוראים לזה רישרוש בלב. בהצלחה. רק אני אצאי את התחבושת. או, מה זה התחבושת המנומרת הזאת? 30 שקל. בהצלחה. רשרושים שומעות אוזניי, מניין הם? ממזרח או שמא ממערב? לא, דוקטור, מגיעות הן מליבי הנחרב. דוקטור, אני רוצה ללכת לבסיס. אני באמת באמת רוצה ללכת. ואני לא יכול. תודה רבה. אני רוצה להגיד לך שנתת לנו פה הופעה רצינית רצינית. תגיד לי, אתה חולה בכלל? אין כלום. נשמע ממני, יש לך גימל גדול. I'm coming home, I'm coming home. תקשיב, אתה מתוק, אתה מקסים, אתה כריזמטי, יש לך הכל, אתה נגעת בי, ריגשת אותי, וממני יש לך גימל גדול! קודם כל, אני רוצה להגיד לך שאתה נראה חולה. יש לך איזה חולי בפנים כזה, משהו כזה קמל בעיניים, כזה מגעיל. אבל, ויש אבל, וואלה לא נפלתי. לא האמנתי, סליחה. לא האמנתי. בסדר. שמע, מבחינתי, לנבחרת שלי זה לא מספיק טוב, ואתה מקבל מני בן. תודה רבה. טוב, תשמע, שי, יש לך שני גימלים ובית אחד. זה אומר שחסר לך גימל אחד כדי להמשיך איתנו הלאה. אני מבין שהכל תלוי בי. שי, אני מצטער. אתה יכול להתקשר לאימא, להגיד לה שתפשיר את העוף למרק. כי אתה מקבל ממני גימל ואתה עולה לרמשטיין! ראשי מסוחרר מדי, כי מכל עבר פוקימונים רודפים אחריי. חמוד, הגוון זה שם, דלת שנייה מימין. סליחה. לא, הגוון זה שם.